נקייה מחטא ועוון, ואוכל לקיים מצוות שבת קודש בימים הטובים עם בעלי וילדינו, להיות ניזונים מקדושת הימים האלה. בהשפעתה של מצוות חלה יהיו ילדינו ניזונים תמיד מידיו של הקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו וחסדיו וברוב אהבה, ושתתקבל מצוות חלה כאילו נסעתי מעשר, וכשם שהנני מקיימת מצוות חלה בכל לב, כך ישררו רחמיו של הקדוש ברוך הוא לשמרני מצער וממכאובים כל הימים. אמן. רצון מלפניך ריבונו של עולם, שתרחם על כל איש ואישה, קטון או גדול, יחיד או רבים מעמך ישראל, אשר הם שרויים בצער. אנא אדוני, תצילם מצרסם, ברכני ברכוסיך, ותחזירם בתשובה שלמה, וסגלנו גאולה שלמה למען שמך. כמו שנאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Yeah.